אז אני התנגדתי להתנתקות. אבל הצבעת בעדה. לא נכון, התפטרתי מהממשלה. אבל כשאני התנגדתי... לא הצבעת בפעם הראשונה בעד ההתנתקות? התנגדתי והתפטרתי מהממשלה. שיב. אבל אני חושב שאתה תפסיד יחד עם ראש הממשלה ואז לא תהיינה בחירות, תוכלו להמשיך. סן שלום בעד, ישראל כץ בעד, לימור לבנת בעד, בנימין נתניהו בעד. חברי הכנסת, חברי הכנסת, שום דבר לא מבלבל את הזיכרון שלך. והארכיון הארור הזה שוב מתנגד, מקשה על הח"כים.